כי הכל עובר מאבא לבן, מאמא לבת. מה שאתה תעשה, הילדים שלך גם יהיו שם, ואפילו יותר גרוע. כותב האדמו"ר מסלונים, בחור שפוגם בעיניים, הבנים שלו יהיו כל המחשבה שלהם זימה וניאוף. מה אתה משפיע על הילדים שלך? על זה אמרו חז"ל, כל המחלל לשם שמיים בסתר, נפרעים ממנו בגלוי. חשבתי על זה. מה זה אדם, מה זה בסתר? מה הכוונה בסתר? יודעים, אדם יש לו עיניים, עוברת בחורה ברחוב. הוא לא צריך עכשיו להסתכל עליה ככה. מספיק אפילו, הוא מסיים האוטו, וטק. אנשים שעוברים מולו לא רואים שהוא יסתכל. למה המבט שלו זריז, פק. ישר חזר לעיניים. הוא מה? אף אחד לא רואה אותי שהסתכלתי. זה היה בסתר. או שהוא שם משקפיים, כאות, כאילו הרב עובדיה. והוא חושב שלא רואים את העיניים, והוא מסתכל פק, קולט פה, קולט שם, מסתכל עליי, שושנה במדרכה. אומר, כל הוא עושה עבירה בסתר, אתה מסתכל בסתר, לא שמו לב על העיניים, נפרעים ממנו בגלוי, איך? יראו את הילדים שלו איך הם יצאו. איך הבנים שלו יהיו נואפים, ואוהבי זימה וניוף, למה, איפה זה הגיע? אבא שלהם היה מסתכל. בסתר, הוא חשב שהוא בסתר. הקדוש ברוך הוא רואה הכל. מה אתה רואה בפלאפון שלך? איזה סרטונים? טיק טוק? אינסטגרם? סרטונים בטלגרם? מה אתה רואה שם? באיזה אתרים אתה חוגג? באיזה אתרים אתה מסתכל? מה אתה חושב שזה יעבור ככה בקלות? אתה תקבל ילדים כאלה. אחרי זה ילדים עזי פנים, חצופים, הם מתנהגים בצורה מזלזלת, אין להם לא אמונה, לא אלוקים, לא תורה, לא רוצים כלום. אין אלוקים בלב שלהם, אין אלוקים. בקרביים שלהם אין כלום, בלב אין כלום. אתה אומר, תתפלל. מתי הולכים הביתה? תתפלל, שתתפלל. לא, מה הולכים הביתה? הוא לא רוצה, למה? הכל זה בא ממך. הכל בא מאבא. כי אבא לצערנו הרב, העיניים שלו לא שמורות. כותב הזוהר הקדוש, מספר שיום אחד הגיע אליו איזה אדם, אומר הזוהר. אומר לו הזוהר הקדוש, אתה עובד עבודה זרה, אתה יודע את זה? הגיע לזוהר הקדוש, רבי מאיר, רבי שמעון, אמר לו, אתה עובד עבודה זרה. אמר לו, למה אני עובד עבודה זרה? אמר לו, תדע לך שעושים בבית כנסת, בתפילת ערבית ושחרית, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אבל אתה עושה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחר. הוא אומר, לא, אני עושה שהשם אחד, לא יודע מה אחר. הוא אומר, הזוהר הקדוש, כיוון שאתה פוגם בעיניים שלך, ומסתכל אנשים, אתה מוחק את הצ'ופשיק של הדלת, ונהיה השם אחר, זה עבודה זרה. איזה פחד. איזה פחד. איך אדם אין לו פחד לשבת בבית ולהיכנס לאתר מסוים ולראות דברים שאסור לראות. דברים לא צנועים. ומה אתם חושבים שזה עובר אחרי החתונה? הוא אומר לי, אחרי החתונה, בעזרת השם, אני אשמור על העיניים. תדע לך, אחרי החתונה זה בא בכפול ומכופל, התאוות. לא, יש לי את אשתי, אני יודע, הכל בסדר, לא, יש לך את אשתך, אחרי שנה, שנתיים, 3, והתרגלת לאשתך, אתה רוצה... אני אומר את זה בכאב גדול. השם מרחם. לכן אדם צריך לדעת, לסגור את העיניים. זו הסיבה למה סוגרים את העיניים בשמה ישראל. אחד מהסיבות. למה עושים שמע ישראל בעיניים? מקבלים עול מלכות שמיים. מתי אדם מקבל עול מלכות שמיים? שהעיניים שלו עצומות. מתי קיבלת את הקדוש ברוך הוא עליך? שאתה שומר על העיניים שלך, לא מסתכל בחוץ. עכשיו קיבלת את הקדוש ברוך הוא עליך. אבל אם העיניים שלך פתוחות, לכל אחד, היום יש גם לכל אחד, יש גם לכל אחדים, היום יש הכל מהכל. אם העיניים שלך פתוחות בכל מקום, אתה יכול להיות עם מחילה, עם זקן, עם פאות, תשתבח שמולד, אפשר לקשור אותך עם הפאות גם. ועם מכנסיים וגרביים על המכנסיים ופרק, וגלגל הצלה בראש, ואתה אין לך עול מלכות שמיים, אין אלוקים בקרבך, אין אלוקים בלב שלך. אבל אם אתה בחור שהולך עם ג'ינס, וחולצת ריקו פשוטה, וציצית פשוטה, ככה נכנס, ברוך השם יראה שם עם כיפה ככה, לא נראה איזה רב או איזה אדמו"ר. ואתה סוגר את העיניים שלך מלראות דברים לא טובים, אתה יש לך עול מלכות שמיים, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. זו הסיבה למה מוצאים עיניים. עוד דבר אני אגיד לכם, לא יודע, אמרנו את זה פעם, כל פעם שיש לאדם איזה צער, או איזה כאב, או איזה מכאוב, חברה שלו זרקה אותו. חבר שלה זרק אותה. חבר שלו איזה חולי, איזה בעיה, פרנסה, בריאותית, לא משנה מה. כשאדם כואב לו,
בדרך כלל מה הוא עושה? הוא צועק. ומה עוד הוא עושה חוץ שהוא צועק? בצעקה, מה קורה לו פתאום? הוא בוכה. למה הוא בוכה? להגיד לאדם, תדע לך, כל הבעיות שלך והבכי בא בגלל העיניים. למה קיבלת צרות? כי העיניים שלך לא שמורות. למה הזיווג שלך עזב אותך? כי העיניים שלך לא שמורות. הבכי מגיע מהעיניים להזכיר לך, הכל קשור בעיניים. תמשיך לגור, תסתכל. אל תתלונן אחר כך. למה היא בגדה בי, אבא? למה היא בגדה בי? איך האמנתי בה? קניתי לה טבעת ב14,000 שקל, 17 קראט. איך היא בגדה בי? הלכה עם שוקי, הלכה עם מוקי, הלכה עם טוקי. אתה מבין? למה? חגגת עם העיניים? השם ייתן לך להוריד דמעות, בגלל זה הדמעות הן מלוכות. כי עשית משהו מלוח, משהו לא נכון, לא אמיתי.